טוב, בואו נתחיל בסיכום השבוע הזה. יריב, התמונות הקשות שבהן נראה פלסטיני רץ, הנה אנחנו רואים אותם, וחוטף יריעה לראש, מאחור. מה אתה רוצה לומר על כך? אגב, זה היה כמובן הדברים מתוחקרים, כולל גם החיילים אגב שהיו שם, כן. כן, אבל התמונה הזאת, בעיקר העובדה שהיא כמעט ולא שודרה בשום מהדורת חדשות, היא הועלמה מהתקשורת הישראלית המיינסטרימית, זה הסיפור בעיניי. אני לא חושב, יריב, איך אתה מתחיל ככה? אני אומר לך, אני צופה די ידוק של רוב המהדורות, וזה נעלה מהציבור. כמות האנשים שצפו בסרטון הזה דרך המדיה הישראלית היא קטנה ביותר. עכשיו, למה זה מתסכל אותי? כי אנחנו סופרים את מתינו ובצדק, ואנחנו כועסים וכואבים כשפוגעים בנו. אבל אנחנו גם לא רואים את הפגיעות בצד השני, וסרטון כזה, חוץ מזה שהוא לא מוסרי, והוא בושה, ועוד יותר לא מוסרי ובושה, שלא ימצאו את הדין פה עם אף אחד, אני כבר עושה לכם ספוילר, זה מתדלק את הצד השני לפגוע. הרי בסוף אנחנו מתמודדים בעיקר מול מוטיבציה, וכשזה הסרטונים שיוצאים מהשטח, כשזאת המדיניות, אז המוטיבציה של הצד השני לפגע בנו עולה, ועוד אנשים יארגו, אבל אנחנו לא רוצים לראות את זה, אנחנו רוצים לראות רק את הקורבנות בצד שלנו, ולכן אנחנו לא מבינים את הסיטואציה ולא מבינים איך פותרים אותה. אחת הבעיות הקשות היא האצבע הקלה על ההדק, דרך אגב לפני כמה ימים גם נפצע בינוני מתנחל שזרק אבנים, הוא היה יכול להיהרג, ואז היינו שומעים על זה, זה תוצאה של מדיניות. של אצבע קלה על ההדק, גם כאשר אין סכנה לביטחון החיילים. וזאת מדיניות לא רק מהממשלה הנוכחית, הממשלה הנוכחית מהבא אותה, והיא חלק מהסיבה שאנחנו מתמודדים עם גלי טרור. רואי? לי אין מה להגיד את זה, אני מסומך על הצבא ועל מי שזה לא יהיה שם, שתחקרו את הנושא הזה, ואם יש שם תקנה מבצעית, אז מי שאחראי לזה צריך להיענש בחומרה. זה נראה רע מאוד, בוא נאמר, אם אלה הנתונים באמת... כל מיני דברים נראו לנו כבר רע, ובסוף התבררו שזה לא כצעקתה, וההפך. אז אני מעדיף לא להתקדם. אוקיי.